בן אל תבורי. חשבנו הרבה מאוד מה לתת לו, איזה כותרת. והחלטנו שבן אל תבורי 25 סנטימטר. זה המבין יבין. הבנתם? הבנתם? מה זה זה מפורש? היה לו קרע 25 סנטים. אז הם מדברים, אתה יודע, על... הבנת או לא הבנת? אתה הבנת? אני לא יודע. אני לא יודע מי... אני לא יודע על מה מדובר. אני מניח שמדובר על הקרע שיש לו ברגל. כן. זה וחד קרע, קרע. בן אל תבורי 25 סנטימטרים. תצאים תימני, ואז תביני. הוא היה מבסוט. מצדו היה לקרוע 50 סנטימטר. תודה רבה. טוב, היה מישהו קצת שחקן טוב, אבל הכי חשוב זה אמינות, איכות ונשמה. ג'קי מנחם. היי וואלק. אין הגדרה יותר נכונה לאיש הזה. אמינות זה האיש. איכות, מעל לכל ספק, הכדורגלן הכי טוב על המגרש. ונשמה זה כאילו, זה פסל קטן בשביל להכיל את כמה הוא נשמה. תודה רבה. ג'קי הוא גם לדחוף אותו בתוך גוש של גיהנום. הוא לא יישבר לרוע. ימשיך עם הטוב שלו ועם החיוך שלו. קודם כל אני רוצה להגיד תודה לכל אחד ממכם, באמת, שעשה את החוויה הזאת בשבילי בצורה אחרת לגמרי. אני נורא אוהב אתכם, ותודה לכם על חודש מדהים. תודה רבה לכל אחד מכם שבאמת גרם לי לאהוב את עצמי יותר ולראות בי את הצדדים הטובים. אני מצטער אם באמת פגעתי במישהו או לא אמרתי את המילה הנכונה בזמן הנכון. אני אוהב אתכם ואני מקווה שברגע האמת אנחנו ננצח ונצא עם חיוך על הפנים. ותודה רבה לכולם. ג'קי, בוא, אני אתן לך חיבוק. שלום לכל החברים שלנו ביוטיוב. אתם רוצים לראות עוד פרקים מלאים? לחצו כאן.